הבית של כל אחד ואחד, הרי אי אפשר לדעת אם דבורים שדבורה שמגיעה משום מקום, אם זה הבית שלה או הכוורת הזאת היא הבית שלה. אז מזהות את זה לפי הריח שהדבורה מפיצה אותו, המלכה מפיצה אותו. ועוד הורמון נוסף שהוא מופץ זה בית העקיצה. בית העקיצה, כשדבורה עוקצת, הרי אמרנו למה היא עוקצת? כשהיא מרגישה שהיא מאוימת. היא מאוימת, היא חייבת להזיק גיבוי, עזרה. איך היא עושה את זה? בעזרת הפצת הורמון. אז בארץ דבורה יש גם הורמון שהוא מופץ כדי לאסוף את האחרים, אז אם אדם יקץ פעם אחת, בעדינות פשוט, לברוח. יאללה, בואו תראו עוד אחד, זה יופי עוד גפן.